ויקה גורסקי. את החלטת, באמצע החיים, אוקיי? אחרי שחרור הצבא, לעזוב את הכל ולטוס ל-LA במטרה ללמוד מוזיקה ולהפוך לראפרית. כן. את אז... יכולה לתאר לנו ככה את הרגע שאת לוקחת את המזוודה, או את המזוודה והטרולי, אני לא יודע בדיוק איך עלית לטיסה, נוחתת ב-LA. אני רוצה את התמונה הזאת, את הרגע הזה, את הרגשה שהייתה לך. זה הרגשה של... אני מאז שהייתי קטנה, תמיד אמרתי לעצמי, בא לי קולג' בארצות הברית. וזה תמיד היה כזה... עם הכוסות האדומות. כן, עם המסיבות, עם הזה שאתם רואים בטלוויזיה. ואני כזה, איך בא לי את זה? ממש בא לי את החוויה של ארצות הברית, את הקולג' של ארצות הברית. ואיפשהו זה נשאר שם כזה בגדר חלום תמיד. ואז כשהחלטתי שאני רוצה ללמוד מוזיקה, פתאום התחלתי לבחור בתי ספר. ואז אמרו לי, תשמעי, יש קולג' בהוליווד. ואני שמעתי הוליווד, נדלקו לי העיניים, ואני כזה, הוליווד. כן, אני הולכת להוליווד. וכשנחתתי שם, ואני הולכת בשדרת הכוכבים הזאת, זה כאילו, מכירים את זה שבא לכם לתת סתירה כאילו לעצמכם כזה, לבדוק שאתם לא חולמים? שאת לא חולמת, כן, בדיוק. אותה הרגשה. אני חושבת שההרגשה הזאת הייתה מגיעה לי ברגע שהייתי בכלל מחליטה להירשם ללימודים כאלה. טוב, אני חייבת לציין שאני מתמודדת עם פחד מפחיד, שבעצם את הצלחת איפשהו להתגבר עליו. גם לי יש... אהבה ופשן לשירה בכללי לכל ההופעה, אבל משהו עוצר אותי, אני קשה לי לצאת מאזור הנוחות שלי, בעיקר אכפת לי מה יחשבו עליי, בעיקר הסביבה מאוד משפיעה על מה שאני חושבת, ומה שנכון או לא נכון לעשות. אני בטוחה שאת גם התמודדת עם תגובות כאלה או אחרות מהסביבה, ובכללי גם דברים שאת אמרת לעצמך בראש, איך מנטרלים את כל זה ובעצם מחליטים לעשות. וואו. אני... כל יום עובדת על זה עם עצמי, וזה מוזר לי שזה בא ממך, כי אנחנו היינו שרות ביחד, בגיל, וכמעט, כיתה ח' ת' מזמן. אני הייתי מתמודדת עם פחד קהל מטורף, היה רועד לי הכל, הייתי שוכחת מילים, הייתי מזייפת. היא פרפקט, עולה על הבמה, עושה ביצוע. תמיד כזה, תמיד. אז איפה הרגע הזה שאת הצלחת לשנות את זה בעצם? איפה בעצם ניצחת אותי בכזה דבר הזה? אני... תקשיבי, אני כשהגעתי להוליווד ואמרו לי, בבית ספר, אמרו לי, טלי על במה עכשיו את שר השיר, אותו דבר, רעדתי, פחדתי, היה לי, לא ידעתי איך לפתוח את הפה. וכל פעם הכרחתי את עצמי, כי אמרתי, טוב, אני בחרתי בקריירה הזאת, אני לא יכולה להתחבא, אי אפשר. אז כל פעם עוד הופעה, ועוד הופעה, ועוד פדיחה, ועוד פדיחה, ופה שכחתי, עד שפשוט זה נהיה כבר משהו ש... אוקיי, הכל בסדר. למדת להשלים עם זה בעצם. לאט לאט זה הפך, זה קצת הפחד הזה, קצת הלך אחורה, ויותר קיבלתי מזה את ההנאה הזאת. כי זה, לא יודעת, עובדים על זה כזה, והצלחתי עכשיו. אז אני יכולה להגיד לך שאני זוכרת שאת שרת שירים מאוד רגילים, עם לחן והכל. איך פתאום החלטת שזה הולך לכיוון הראפ? הראפ, איך אתם קוראים לזה שם ב-LA? כן, הראפ, כן, ראפ מיוזיק. האמת, אני הייתי כותבת ליריקה, המון, המון המון שירים. אף פעם לא היו לי מלודיות, אף פעם לא הייתי טובה בזה, פשוט הייתי כותבת המון המון. ואז כשהגענו להוליווד, הייתי שותף ישראלי, והראיתי לו את השירים שלי, אמרתי לו, כן, זה מה שאני כותבת. הוא קרא את המילים שלי, וכל פעם עוד שיר חדש, ועוד שיר חדש, והוא עושה לי, את מתאים לך ראפרית, כי את חריפה במה שאת כותבת, ויש לך המון דעות, ויש לך המון מילים, והמון ליריקה. יש לך אמירה כאילו בשיר. מה האמירה שלך כן. בעצם? על מה את שרה? אני שרה על לא להיות סטנדרטי. על לצאת מהנורמל, כי לא יודע, תמיד הייתי מחוץ לנורמל, ולא קיבלו אותי בהרבה מקומות בגלל שהייתי מחוץ לנורמל. אז לאט לאט עם השנים נבנה בי כזה, החשק הזה ממש לצאת עם זה החוצה ולהגיד, אני לא נורמלית, לא בא לי להיות נורמלית, לא מקבלים בעיה שלכם. אז זה המוזיקה שלי, המוזיקה שלי היא מאוד כזה... אז את שרה בין היתר על סטיגמות, על הגשמה עצמית. על פריצת גבולות שלך. נכון. יש לך איזו שורה לתת לנו משיר שיכול לתת לנו בעצם איזשהו טיפ, איזושהי מראה, הרי אנחנו באנו לפה לדבר על איך בעצם להגשים את עצמך, איך להצליח נכון. בעולם הנורא ביקורתי הזה. יש לך איזושהי נכון. שורה שכתבת שככה עולה לך בשלוף? אני חושבת ש... וואו, עולים לי הרבה, את האמת, הרבה שירים שאני מדברת על זה, במיוחד באלבום הראשון, כי לאלבום הראשון קוראים סטיגמה, אז אני כל הזמן מדברת על זה. יש לי שיר שקוראים לו I Stand Behind It, ובבית הראשון אני אומרת, כבר עברתי לאנגלית, אני אומרת, Don't call me odd just because you can't define it.
אז אם אתם לא יכולים להגדיר, זה בעיה שלכם. כן, אל תקראו לי מוזרה אם אתם לא יודעים להגדיר זאת, למי מצופנו שלא יודעים אנגלית, טוב? אז אני חשבתי הוד, כאילו, הבנת? הוד. אז בעצם את אומרת שכדי, אני נגיד, אני לא הוד, אוקיי? אני נורמלית לדעתי, ואני חושבת שזה מה שתוקע אותי. הפחד הזה לצאת מהנורמליות הזאת, ואולי לעשות דברים שהם קצת מחוץ לנורמה. אני חושבת שעוד הרבה מאזינים יכולים להזדהות איתי, כי גם להיות נורמלי זה לא כזה סבבי. זה כן, עדיף להיות מוזר. כן, את צריכה לעמוד באיזשהו תבנית, זה נורא קשה. אני גם הבנתי שאת כותבת על העצמה נשית. נכון. נכון? אני מכניסה את זה הרבה, אז, כן. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, עם כל הנושאים האחרונים של האונס, נגיד האונס באילת, יש לך גם אמירה על זה בשירים שלך, או אמירה שאת רוצה להכניס לשירים שלך עוד מעט? אתה יודע, יש לי שירים על זה. יש לי שירים נורא נורא קשוחים, ויש לי כבר אלבום שלם שהוא כתוב, שהוא בנושא אלימות. אלימות פיזית, אלימות במשפחה, אלימות בין הורים לילדים, אלימות בין בני זוג. אונס, בין היתר. יש לי את הנושאים האלה. זה שירים שנורא נורא מפחיד לצאת איתם, כי הם פוגעים בנקודות מאוד מאוד רגישות של אנשים ספציפיים. מישהו ייפגע מזה הרי, כן. לאו דווקא ייפגע. אני כשכתבתי את השיר הזה, היה לי סוג של רעד כזה, כי אני מתארת שם תחושות נורא נורא לא נעימות. ושוב, כתבתי שיר על זה בגלל שהאמת שחלמתי משהו שהוא כזה. חלמת, לא חווית. לא חוויתי, חלילה. לא, okay. לא, חס וחלילה. אני חלמתי חלום שנורא זיעזע אותי, התעוררתי באמצע לילה, כולי מזיעה, היה לי נורא מפחיד. יום אחרי זה הלכתי לשיעור, לא הצלחתי לתרכז בשיעור, זה עדיין היה לי בראש, ופשוט התחלתי לכתוב, בלי עכשיו בית ראשון, בית שפשוט התחלתי לכתוב, ככה בלי מוזיקה, בלי כלום, שיר על אונס, והוא נורא נורא כבד. ואני לא יכולה להתאמן עליו, זה מרגיש לי מוזר כאילו להתאמן עליו כל פעם, כי זה באמת נושא נורא כבד. בגלל זה אמרתי, זה שירים שנורא קשה לצאת איתם, כי לי קשה לבצע אותם, לי קשה לשיר אותם, כי זה... אבל לכתוב את זה, משם זה מתחיל, ששם זה כבר... זה נשמע כאילו אין גבול לדברים שיש לליריקה שלך להציע, ואת נוגעת בנושאים מאוד מאוד מדויקים ונכונים ועדכניים. אני חושבת שמאוד עדכניים תמיד. הרי אונס זה מה שקורה תמיד. תקשורת מפמפמת לנו את זה עכשיו, קוראים מקרים מזעזעים. אני חושבת שדווקא חשוב לשיר שירים כאלה ולדבר עליהם עם כמה שזה קשה, אז תמשיכי לעשות את זה. וככה לסיום, שאלה אחרונה, איך מתמודדים עם זה שיש קורונה ואת צריכה לחזור מכל הטוב הזה עכשיו לארץ, למילואים אגב, שירתת במגב, נכון? נכון. אז את חוזרת עכשיו למילואים במגב, ואת בעצם חזרת מכל התהילה הזאת, מכל סוף סוף הצלחת להתקדם קדימה, איך זה לחזור אחורה? זה לא קצת יוצר איזושהי רגרסיה? זה מוזר לחזור פתאום מהוליווד לצבא, זה... כזה שינוי ממש ממש חד. ובהתחלה, כשהבנתי שאני צריכה לסיים את כל העניין ההוליוודי ולחזור חזרה, היה לי כזה סוג של הלם כזה של מה אני עושה בארץ. עכשיו פיתחתי פה כבר את כל הקשרים שלי ואת כל הדברים שלי, ואני מכירה הכל בהוליווד, פתאום לחזור לארץ. גם כל המוזיקה שלי באנגלית, היא נורא מותאמת לקהל שם. והיה לי נורא שוק, היה לי נורא מפחיד. אמרתי, מה אני אחזור עכשיו? מה אני אעשה זה להתחיל הכל מחדש? ואז לאט לאט הרעיון הזה התחלחל, ואמרתי, הכל קורה לטובה. באמת שהכל קורה לטובה. עם גישה כזאת, באמת שהכל יהיה טוב. כן, איזה גישה, פנים. באמת. אז אנחנו מאחלים לך מאוד בהצלחה. את מתכנת לחזור ל-LA? ל-LA לא, אבל אני אמשיך. ואת הולכת לשיר קצת גם בעברית? יש לי שיר בעברית. האמת, השיר האחרון שהוצאתי הוא בעברית. הוא רק ביוטיוב, כי זה לא כזה רשמי, אבל זה להעלאת המודעות לדיכאון. וזה שיר בעברית שכתבתי לפני ממש כמה שבועות. רגע, אז כמה אלבומים בעצם? יש לי אלבום ראשון, שעכשיו יוצא השיר האחרון ממש עוד מעט, ואני כבר עובדת על האלבום השני. ואיך אפשר למצוא אותך ביוטיוב? סימפלי ויקה. סימפלי ויקה? סימפלי ויקה או פשוט ויקה? פשוט ויקה. כן, פשוט ויקה. סימפלי ויקה? סימפלי ויקה. עם הסימפלי. כן, עם הסימפלי. סבבה, אז אנחנו מאוד מודים לך, אנחנו מאחלים לך בהצלחה בחיים, בקריירה. תמשיכי להחזיק את עצמך כמו שאת עושה, שיהיה לך בהצלחה במילואים. ואנחנו כמובן נאזין לשיר הראשון במיני אלבום, אם אני לא טועה. נכון. שיר הנושא, שנקרא סטיגמה. ככה בקצרה, לפני שאנחנו פונים אליו, מה חשוב לך להעביר למאזינים שלנו? שיקשימו את החלומות, באמת. איי וואה. לא לפחד. סימפלי ויקה. סטיגמה. תודה. סטיגמה.
I'm a girl doesn't mean I can fight. If I have a tear doesn't mean I cry. If I'm moral doesn't mean I can buy. I'm not from the hood but damn I can write. I was only ignorant, they told me I'm a demon. I told them wanna be a singer, thought I have a fever. I was only ignorant, they told me I'm dumb. I started writing my song, they told me I ain't fun. I always felt I would never close. I had a dream but I kept it low to sleep. Better when you don't know when something comes and something goes. But it's mine to have, it's what I chose. I won't let it go. I'm here to break the stigma. Sit down and listen. I'm here to break the motherfucking stigma. Take the freedom out of prison. I always spend so much time looking for the perfect crime. Searching for excuses and for fundamental reasons. Why shoot and try? Do or die, scared. Being scared I'll be disliked. Hiding in a faceless dark. Listen for them lullabies. Give me by the perfect life. Hope somebody will rescue me. Tell me that I'm qualified. Yeah, you have to simplify. I'm gonna do it. Then you ride. Bring the mic, I'll show you who can strike. Who can win without a fight. I don't care, I'm here to share my crazy with my swaggy flair. I believe there's no despair. I swear I'm sick of running away from what I am. It's time to fight. Bring it on, girl. Alright. If I'm a girl, doesn't mean I can fight. If I have a tear, doesn't mean I cry. If I'm moral, doesn't mean I can buy. I'm not from the hood, but damn, she can cry. Fame it, it won't change who I am.